אז אם דרור מצלם אותי, אני אפתח בווידוי. מה הווידוי? שלעיתים קרובות, שאני חושב על התרגילים, או אני רואה אתכם עושים את התרגילים, מאוד לא נוח לי. זה לא הפסיכולוגיה שאני מכיר. זה לא החוויה הטיפולית שאני מכיר. אז למה לעזאזל אני מציע לכם ללמוד את זה? קודם כל, למזלי יש את נמרוד שמוסיף לתרגילים איזה נופח שהוא כבר טיפה מעבר לברלו, אבל בואו נתעקש דווקא על השאלה למה אני מציע דווקא כן להיות, לא לדלל את זה. מה זה לא לדלל? זה לא להגיד, נניח, כמו שאולי דרור אומר לפעמים, טוב, אני לא ממש עושה את הטבלה, אבל יש לי את הטבלה בראש ואני משתמש בה, זה בסדר, אבל אני בעד כן שנעשה את זה קומילפו. למה? פשוט בגלל שזה דברים שנבדקו מחקרית והוכחו. אז כן, כדאי להתעכב עליהם. אבל בכל זאת, מה אני עושה עם החלק שלי שאומר, מה זה? מה זה? מה, אני כאן ממלא טבלאות עם מטופלים? אני מושיב אותם בעיניים עצומות ועושה להם body scan שאולי נעשה היום? מה קורה לאינטראקציה הטיפולית? ועל זה נוסיף עוד משפט ש... זה דיון ישן של עולם הפסיכולוגיה, מה לעזאזל עובד? עובד הקשר הטיפולי או עובד את הטכניקה? אנחנו לא נבזבז את זמננו על הדיון הזה, אני חושב שעובד גם וגם, אבל השאלה הביניי המעניינת זה האם אתה יכול להיות בתוך אותה שעה טיפולית גם ברלו וגם... לי איזה שם כזה של המקשיבן האולטימטיבי. רוג'רס. כן, אם כי רוג'רס לדעתי פחות עוסק בטרנספרנס, הוא יודע מצוין לשקף ולהקשיב. הוא לא, הוא לא התעסק כל כך באמת מערכת יחסים, אז שם אחרי. קרן ברק. קרן ברק, כן. אוקיי. אוקיי. אתם יודעים מה את מי אני הייתי שם? אסי דיין, אסי דיין, בסדרה שם זה מרשים לראות כמה הוא יודע לחכות את העמדה, זה נראה אותנטי, זה נראה טוב. זה עצם מספיק שלנו. נחזור לענייננו, אז האם באותה שעה טיפולית מטופל, מטפל, יכול להיות גם בכיסא ה-CBT וגם בכיסא המקשיב? לכאורה זה ממש לא הולך. קצב אחר, זה תהליכים אחרים, זה תרגול. אז אני מנסה לטעון שכן, ולצורך זה אני דווקא כן נעזר בחשיבה הדינמית. ואני רוצה לטעון שגם בטיפול דינמי, יש בחדר לפחות שני מטפלים. תגידו איך. תחשבו למשל על רגע שמטופל מבקש ממך משהו. אתמול ישב מטופל ואמר, תגיד, להתחתן עם הבחורה הזאת או לא להתחתן עם הבחורה הזאת? עכשיו, מעבר למיוחדות של הסיטואציה, ברור לנו שאנחנו לא נותנים תשובות, זה לא התפקיד שלנו. ומצד שני, ברור, אז קודם כל לא נתתי לו תשובה. אני חושב שנתתי לו בכל זאת, שיקפתי לו כל מיני חלקים, כל מיני חלקים כאלה אחרים שלו, את החלקים שמאוד מפחדים מעוד פעם, זה ניסויים שניים שלו, מעוד פעם חוויה של האכזבה. מצד שני שיקפתי את החלק שעושה לו מאוד טוב, יכולתי לראות כמה היא עושה לו טוב וגם את זה יכולתי לשקר, אבל זה לא הדבר המעניין. מצד אחד, אני הייתי במקום שלא סיפקתי את ה... איזה ביטוי בעולם, אני לא אספק את ה... לא, אבל בעולם הדינמי יש לזה איזה ביטוי של... את הצורך נקרא, זה לא אספק את הצורך או את ה... ומצד שני, יכולתי לשבת איתה הצידה ולדבר איתו על החוויה של ארנון שלא מספק לו את התשובה. או תחשבו על דוגמה יותר קלאסית. סוף השעה,
אני מרגיש שהוא באמצע איזשהו תהליך, שזה נורא לא מתאים, או מאוד לא מתאים, לעצור כרגע. ואני בכל זאת אומר, אנחנו צריכים לסיים כרגע. ואני אחר כך יכול, באין זמן שכבר נשאר, או בפגישה הבאה, לדבר איתו על הכעס שמתעורר, על זה שאני לא הייתי קשוב אליו, או שהייתי נוקשה מדי, או היום יהיה לנו את הדגמה מסוימת. עכשיו, תעצמי את העיניים ונתרגל נשימות איטיות. איך זה פתאום מתחבר לטיפול הרגיל שלנו? זו חוויה מוזרה וזה לא נוח לך, אני מבקש ממך לשים את היד על הבטן ואת היד על החזה, ואולי אני בכלל מסתכל לך על הבטן והחזה. אחרי זה, אחרי התרגיל, אני מתעקש לעשות את התרגיל, גם שהמטופל אולי זה לא נוח לו ולא נעים לו, ואחרי זה אנחנו מדברים על התחושות האלה. כל זה לדעתי, רגע, אז עשיתי כאן שילוב בעצם של שני דברים. עשיתי שילוב שלדעתי גם בטיפול קונבנציונלי, דינמי, אנחנו כל הזמן בין העמדה המתנזרת לעמדה המפתה, אם תרצו, אני פשוט עושה פרפרזה של הספר של הנר דוברים. אנחנו כל הזמן אלו ששמים את הגבולות ואלה שמזמינים. אז עכשיו שיש לי את ההכשר בעולם הדינמי, אני יכול להגיד למה שלא נעשה את זה גם בעולם ה-CBT. אני נזכר, כתבתי את זה בדיוק בלוג בפסיכולוגיה עברית, בשמיים שם, בענן. אז אני נזכר בהדרכה שנתן לי מנואל ברמן חיפה לפני הרבה שנים. כשהצעתי לעשות דבר כזה, הוא אמר לי, בכנות, לא בצורה לי, כלומר לי, מנואל, זה לא מתאים, לא מתאים לי. אני יכול לעבוד רק בדרך אחת, בדרך שמתאימה לי. ואני מעלה את השאלה בכלל, וגם כאן, זה האם אנחנו עושים את מה שמתאים לנו, את מה שאנחנו אוהבים, או את מה שמתאים למטופל. וזה מחזיר אותנו לקורס הזה. אני מציע לנו כן להתעקש לעשות את התרגילים כמו שברלו מראה שזה מתאים למטופלים, ואחר כך נעשה את התזוזה המאוד פשוטה הזאת ונשוחח איתו על הרגע הזה שזה התאים לו, הרגע שזה לא התאים לו. אז כל זה אני אומר כי בעצם אני מזמין אתכם עדיין להיות בקורס הזה ברלואיסטים, ואני משתף אתכם שזה לא כיף. זה לא החוויה הטיפולית שאתם מכירים כמטופלים וכמטפלים, אבל כנראה שזה עובד, ותפקידנו לתת גם את מה שעובד וגם את האנושיות שלנו, את החלקים הבין-אישיים. בכלל, אם נתחיל להבין שאין דבר כזה אחד, טיפול, אלא יש סוגים שונים של טיפולים שכל אחד מהם עושה איזושהי עבודה. אז לא חייבים להיות, מגיעים מהגישה הדינמית להבין שחלק גדול מהפסיכופתולוגיות או חוסר הוויסות, או חוסר יכולת הוויסות של המטופל נוצר בגלל מערכת יחסים שלא ידעה לסייע בזה. ואין ספק שאנחנו כמטפלים חייבים לבנות על מערכת היחסים כדי לעשות שם שינוי. ברלו לא מתעסק בכלל במערכת היחסים. זה פשוט. לא מתעסק במערכת היחסים, זה לא מעניין אותו. אנחנו כן נראה איזו הדגמה של איזו חשיפה נורא קשה, מאוד קשה, שבו אנחנו יכולים לראות איך המטפל, טוד פורציונה, מבקש ממטופלת עם OCD קשה, שכל מה מפחדת שמא היא תרצח את בעלה. והוא מבקש ממנה לעשות תרגיל שבו היא כותבת איך היא בדיוק פותחת את בעלה. מי ממכם שמכיר את עולם ה-OCD, זו התערבות קלאסית, לא דווקא לרצוח, הרבה פעמים זה לא על הבעל, אלא לתינוקת הרבה פעמים, זו חוויה מאוד קשה שמטופל מגיע עם איזו מחשבה אובססיבית כזאת, ואנחנו בצורה שהיא מאוד לא אנושית לנו, אומרים, בוא נראה איך אתה עושה את זה, קדימה. אז אנחנו נוכל לראות שאותו טוד פורציונה, הוא עוד לא יודע שהוא עושה את זה, אבל הוא טיפה זז ומדבר איתה על מה היא הרגישה כשהוא ביקש ממנה את התרגיל.
הוא לא מגיע לעד עיסוק במערכת היחסים, זה כבר מוזר להם. אני מדבר כבר הרבה מדי, לא? לא, לא, תהיה היום הזדמנות שאנחנו נעשה איזשהו תרגול וננסה לראות גם איך אנחנו יכולים גם כן לזוז בין שני המקומות. אבל אני חושב שבזה אני אעצור, ונתחיל ללמוד את ברלו, בשביל זה באנו.